‫בת ועלינו למוסטל, ‫ושם היינו גרים בבית גדול, ‫היה אבא ואימא, ‫והיה להם בן, שכחתי, בן מתחשמל. ‫אחר כך עלינו לארץ, ‫והיינו בעתלית, אחרי שבועיים ‫באנו לגניגר, היו עושים חיטה ירוקה, איומה, איום. עושים באש והיו נותנים לנו, היה ההורים עבדו, אחר קבענו לפרוונה. היינו חיים בלקט, היו עושים, עובדים בקיבוצים. לא שמו אותנו לבית ספר ללמוד. ככה החיים שלנו הלך לאיבוד. משם, אחר כך אמרת שהתפתח המקום. שהמקום התפתח, היה עגבניות, היה חצילים. כן. ואחר כך עבדת ב... עבד, אמא שלי עזרה לגננת, אני הייתי איתה. אמא שלי שטפה, נקטה, ואני הייתי עם ילדים. הייתי איתה. כמה שנים, אחר כך הלכתי לעבוד, ללקט היינו רוצים, גם כן אחרי תוריים. היו רוצים לקט של חמניות, של דורה, של אורז, של סעורה ושל חיטה. וזה היו חיים. אחר כך הלכנו לקיבוצים לעבוד. אמרתי לחלק, היו עולים נמוכים, היו עולים לקיבוצי. שיראו אותם גבוה. שיקבלו אותם לעבודה. כן, שיקחו אותם לעבודה. שיחשבו שיש להם כוח. כן, בקיבוצים, בשדה ים. עבדנו בשליחות, עבדנו בשדה ים, עבדנו בעין הנציב. עבדנו אחר כך בחלקות שלנו, עשינו עגבניות, פלפלים, וחצלים, בצל, כל מיני דברים עשינו בעבודה. לנו חלקו עם אחים, אבא, עם אמא, עם כולם, משפחות, כל פרבנה ככה. לא רק אני לא למדתי, כל החברות שלי לא למדו. לא, זה לא רק אני, כל החברות, כל בגיל שלי, יותר קטנים גם לא למדו. ואחרי זה הלכת לעבוד בספן? אחרי זה הלכת לעבוד בספן? כן. מה עשית שם? שנה וחצי. אחר כך הכרתי יוסף והתחתנתי. התחתנתי טוב ובאת לשדה יעקב? התחתנת עם יוסף ובאת לשדה יעקב? כן. ואחרי כמה זמן נולדה גם זהבית, נכון? אחרי 10 חודשים נכנסתי להיריון. ובסוף ההיריון נולדה זהבית. סבלתי מאוד, והוא פחד שיקרה לי עוד פעם משהו כזה. הוא לא רצה. אחר כך היה מאוחר. והיום... ועד... בסדר. בסדר גמור. ולפני שנה בערך, יוסף נפטר בפתאומיות, נכון? עכשיו שנה ו4 חודשים. שנה ו4 חודשים? בחודש 50. 24 לחודש 50. 24 לחודש... היינו בחתונה. כאילו אתמול. מה את חושבת? כאילו זה שנה וארבע חודש, כאילו אתמול בערב. ואת מסתדרת לבד? אין אפשר לעשות. להסתדר? מסתדרים. קודם לא למדתי למעלה. חיים? לא אמר לי כלום.